סיפור על מפעל השופרות הוותיק בעולם. הוא נמצא בחיפה, הוא מייצר שופרות כבר 700 שנה. על שושלת ברששת כתבנו בצפון אלירן טל. קשה להאמין, אבל בחדרון הקטן הזה, בשכונת הדר בחיפה, נמצא מפעל השופרות הוותיק והגדול בעולם. לא קיים של איל, של כבש בגודל הזה. לא קיים, אני עוד לא גמרתי אותו. זה מפעל החיים של שושלת ברששת שהחלה לייצר שופרות כבר במאה ה-14 בספרד, בימים הנוראים שבהם מנהגי היהדות התקיימו בסתר. ואת השופר האמיתי בגולה עשו אותו בצורה כזאת. למה עשו אותו בצורה כזאת? שיוכלו לשים אותו פה ושלא יראו אותו. היו הולכים איתו בצורה כזאת ולא היו מרגישים שיש שופר. מספרד עברה המשפחה ואיתה כמובן מפעל השופרות למרוקו, ובשנת 1947 הם עלו ארצה בספינה אקסודוס וגורשו בידי הבריטים לגרמניה. גם שם במחנה העקורים כמה שבועות לפני ראש השנה הם עמלו על הכנת שופר כשר לחג. זה שופר שאבא שלי עשה ב-47 במחנה המעצר של האנגלים בגרמניה. וכך כבר יותר מ-700 שנה עובר המפעל מאב לבן, מדור לדור. אלפי שופרות מיוצרים כאן בכל שנה, וקהל הלקוחות העיקרי דווקא בחול. לסין אני מכרתי שופרות. נראה לי הפעם היחידה שמישראל מיוצר לסין. אני מכרתי לסין. כשאתה עושה את זה, זה נשמע פשוט. תקיעת שופר זה נחשב חוכמה. אני יכול ללמד אותך. לא בהרבה, 4 שניות תראה איך אתה תוקע. אתה צריך לחשוב בראש שיש לך מים בפה ואתה רוצה להשפריץ אותם הכי רחוק. הוא לא מצליח. לא מצליח. טוב. זה כשהוא לימד אותו ב4 שניות. הוא עוד ישתפר.